היי, אני עכשיו אעשה הסבר על user fields, ticket fields ומה השימושים שלהם ואיך הם עוזרים לנו בעצם. אז קודם כל נתחיל מה-user fields, בעצם שדות משתמש. אז בזנדס שלנו יש לנו את היוזרים שלנו, שזה האנשים שפונים אלינו, ששולחים לנו את המיילים, את הוואטסאפים, את ההודעות מהפייסבוק, מהאינסטגרם ומשאר הערוצים. ולכל משתמש נשמע לנו כמה פרטים אישיים עליו, מהמייל שלו, השם שלו, כל המיילים שהוא שלח לנו. ולמטה יש לנו אופציה להוסיף בעצם עוד כל מיני שדות שאנחנו בוחרים, שאנחנו יוצרים אותם, בעצם קוסטיומייז כאלה, שאותם אנחנו בוחרים איך להוסיף ומה להוסיף. אז מה זה אומר? כשנכנסים להגדרות, ל-user fields, אנחנו רואים פה את כל מה שכבר קיים, לצורך העניין לקוח VIP, עושים איזשהו checkbox, מסיימים VIP, ואז בעצם כשאני נמצא בדף של הלקוח, אני יכול לסמן אותו, ואז אני יודע מי עם כל לקוחות, אני יודע מי עם כל לקוחות ה-VIP שלי. עכשיו, כשאני רוצה להוסיף שדה חדש, יש לנו את הרשימה פה בצד, של האופציות שיש לי, ומהם אני יכול לבחור, אז אם זה drop-down list לצורך העניין, ונעשה פה department, איפה נמצא העובד הזה, תמיד שאנחנו יוצרים את השם, יוצרנו איזשהו פילד קי מסוים שבו אנחנו נעזר באוטומציות בקו. זה אופציונלי להוסיף פה בעצם הסבר מה זה אומר הדפארטמנט, וכאן אנחנו יכולים לעשות את האופציות. אז דפארטמנט 1, סוד 2 ו-3 וכך הלאה, בעצם אין סוף כאלה עד כמה שאנחנו צריכים. רואים שלכל אחד שהוא מוסיף, הוא מוסיף גם תגית. זה לשימושים של שימושים אחרים, חשוב שיהיה את זה ושנכיר את זה. ברגע שאני יוצר את זה, יש לנו כבר department, יצרתי את זה department, יצרתי את זה פה, נשנה לזה את השם, department 2 לצורך העניין, מעולה, ועכשיו שאני חוזר פה לשדה של היוזר, אנחנו נראה את ה-Department 2. כשאני פותח את זה, אני יכול בעצם לסווג את כל היוזרים שלי לפי איזה מחלקה ובאיזה מקום הם נמצאים. אז זה רק אופציה אחת, אופציה נוספת ראינו זה הצ'קבוקס הזה. אני יכול להוסיף פה גם תאריכים, בין אם זה תאריך לידה של הלקוח, או שזה איזשהו קוד קופון שאני רוצה ליצור לו, וכל דבר אחר. זה בעצם האופציות שיש לנו, ממספרים למולטי ליין, לסתם טקסט פתוח. שאותו אני רוצה להוסיף וכן הלאה. הדבר הבא שאנחנו נדבר עליו זה ה-Ticket Fields. מה זה אומר ה-Ticket Fields? כשאני עומד על הפנייה, יש לנו בצד כל מיני אופציות, בעצם ה-Type וה-Priority. אלה הדברים שיש לנו בכל טיקט, בכל חשבון, ובנוסף אליהם אני יכול להוסיף פה עוד סיווגים לפנייה שיכולים לעזור לי, כמובן שזה תלוי בשירות שלי. לצורך העניין, אני יכול לעשות הוספה של דרופ דאון מסוים ובאופציות נעשה נגיד ticket subject ואז נעשה פה ב-values subject 1 subject 2 וכך הלאה, כל מיני נושאים שבהם פונים אליי, אם זה מוצרים או סוגי שירות, ואז כשאני עומד על הפנייה אני יכול בעצם לסווג כל פנייה לפי הסאבג'קט המתאים לה, וכך להוסיף פה עוד המון שדות. כמובן שגם פה יש לנו את האופציה לבחור מקרדיט קארט, לדייט, לנומריק, יש לנו כמה אופציות, צ'קבוקסים כאלה ואחרים, תיבות טקסט ומולטי סלקט. אז זה לשימושנו, זה בעצם דברים קוסטיומייז שזנדקס מאפשרים לנו להוסיף בשביל החוויה שלנו ולדעת לסווג את העבודה שלנו מול היוזרים בצורה טובה יותר, וכמובן שזה יכול לעזור לנו גם בדוחות אחר כך, כי אם אני רוצה לסווג רק את הדוחות של יוזרים שהם תחת סאבג'קט 3 לצורך העניין, אז נוכל לעשות את זה, וזהו בגדול.